מרגש. פשוט מדהימה. וואו, היה מדהים. למטוס בהתחלה, אתה כל כך בלחץ, אתה מפחד, אתה עדיין בהתלבטות עם עצמך, אני קופץ, אני לא קופץ. אווירה כזאת מאחדת של כל הצוותים ככה ביחד, כל אחד קופץ אחד אחרי השני, כל אחד בטח בשני, וזה מדהים. אין לך זמן לחשוב פעמיים, אתה פשוט מסתכל רגע מחוץ לדלת, ואופ, אתה בחוץ. ואז בשנייה שאתה קופץ, אתה פתאום נכנס לאיזה עולם משלך כזה, מנותק מהכל. יש כזה שלוש שניות שאתה מתערבל באוויר עד שהמצרך פתאום נפתח, מדהים, פשוט שקט של להיות מורד באוויר. אין ספק שזה רגע מיוחד, אולי הכי טוב בשירות. אני חושב שאתה יותר טוב עמד. אם היית אומרת לי לפני שנה שאני הולך לקפוץ ממטוס, לא הייתי מאמין בחיים.